לאן היא נעלם. אוקיי. מה זה אומר? זה הקטלוג הופיע, אני מסתכל עליה. תמוסס. בלי לנסות לא לקטלג, לא יכול. כי אז אני עוד פעם מקטלג. או לא, אני לא אמור לקטלג. למה קטלגתי? נכון, זה יצר איזה... עכשיו ייצרתי... זה הדיבור הפנימי הזה של כן, ייצרתי את זה. אני לא אמורה, אני כן אמורה. בסדר, אני אומר... כן. זה כמו... אני לא קוסם, רק... תדמייני, את מסתכלת עם העיניים על איזה משהו, הוא פה, ופתאום הוא מתמזג ונעלם. ואת ממשיכה להסתכל, על מה תסתכלי? אין יותר אובייקט. רק אני הסתכלות פנימית, אותו דבר. אז כשבא המשפט, זאת אומרת, תסתכל לעקוב אחריו, לומר אותו באיטיות. את לא אומרת אותו, את חושבת. חושבת, ברור. ולתת לו להתפוגג. לא, הוא מתפוגג במילא. להתפוגג בעצמו. זה אשליה. איך אתם נותנים למחשבה להתפוגג? תנסו לא לתת לה להתפוגג. אי אפשר. זה קורה מעצמו. אם תנסו לא לתת לה להתפוגג, הכי ארוך שתוכלו למשוך אותה, זה עם הנשימה. נכון? תחשבו מחשבה עכשיו, ותמשכו אותה לנצח. תחשבו את אותה מחשבה ברצף. מה קורה? אתה לא תחשב את השפות. אני מרגישה שזה כמו שכבות כאלה. יש מחשבה שאני אומר, את חושבת, ויש עוד איזה מחשבה, מה זה? תחת לזה. שמופיע אחרי. אם היא תמיד אחרי. כי זה אומר התודעה מאוד אקטיבית. התיאור של תודעה שהיא ממלאה מחשבה אחרי מחשבה, זה נקרא רג'סיק. רג'סיק זה אומר אקטיביטי. אקטיביטי זה אומר המחשבה היא מקרינה עכשיו סרט. אחד אחרי השנייה, נכון? מה שקורה, אם היו לנו גאפים, מרווחים בשקופיות כשמקרינים את הסרט, היו רואים קטע מהסרט, פתאום אין כלום, רק האור רואים על ה... ואז פתאום עובר עוד פעם איזה רצף של מחשבות. כשהיא אקטיבית, היא ממלאה את כל ה... זה שיקופית אחת אחרי השנייה, במהירות, אנחנו מדברים על מהירות שהיא יותר מהירה ממהירות האור. ואז זה נראה כאילו יש כמה בו זמנית גם. רק אם מסתכלים ממש ממש לתוך זה, זה לא, זה אחת אחרי השנייה. זה עדיין אקטיבי. עדיין אקטיבי. אז כשהתודעה אקטיבי, יש להתמזג עם העין. אפשר להוריד את הראש. אפשר להוריד את הראש. זה העניין הוא, זה לא בראש, זה בתוך, בתוך מי שאת. אז כשהיא אקטיבית, אפשר להתמזג עם האקטיביות. לרכז אותה, לחזור על משפט. אז אני חוזרת למשפט באיזשהו שלב, זה נהיה אוטומטי, ואז מעל זה באים המחשבות... אוקיי, אז יש לשנות את המשפט. גם דיברתי על זה לפני יומיים. בשבת, בחג. כן, או לשנות משפט, ושיתפתי עוד דבר עם ענבל, אולי לא, אתם לא הייתם נוכחים, אז אני אקח משפט, שדורש ממנה לתרגל בשביל לזכור את הסדר של המילים והמשפט. אני מרכיב אותו קצת יותר מורכב, שאני לא יוכל לחלום, להתרכז ולהפוך את זה מכני. כי אם זה מכני, בעצם עצומת לב של התודעה יכול לנוע למשהו אחר. עצומת לב יכול להתפצל. זה אומר משפט קצת יותר מורכב. שעדיין מצביע על מי שאת. אז למשל, אני אתן דוגמה.
באנגלית זה היה, הייתי לוקח מהכתבים. אצלי התודעה, את הרבה מהעבודה עשתה באנגלית. נחשפתי לידע בשפה שחשבתי כבר באנגלית, דיברתי באנגלית. אז האמת היא די שכחתי עברית. אפילו להביע את עצמי לא זכרתי. רק כשחזרתי, אז זה רק יושב במאגר של זיכרון. אז משפט כמו, ואפשר, אני אגיד אותו באנגלית רק שזה ייתן המחשה, ואפשר לתרגם אותו, ואפשר לפתח, חוץ מזה יש מלא משפטים שהם מתורגמים לו. I'm beginningless, endless, non-dual, never bound, ever free, pure, aware, single, single, supreme bliss, I am. אתם יכולים לזכור אותו עכשיו? תחזרו על זה. בליס, I am, הסוף. זה אומר, יש להתחיל להפנים את זה? אוקיי, אם היא לוקח, אז התודעה יש לה להתרכז? יופי. עכשיו מכניס אותה לפעולה. אם זה נהפך להיות לנוח, אני משנה. עושה נואנס אחר, משנה את הסדר שלהם. ולא משנה, אני מעוניין להביא את כל הנוכחות למיקוד. מה זה אומר? מי שמתגלה שמביא את הנוכחות, זה בעצם אני נוכחות שלא משתנה. היא פשוט מתגלה יותר. זה נקרא להיות נוכח. זה לא שאני עושה משהו בשביל להיות נוכח, רבותיי. מי שאתם זה נוכחות שלא משתנה, נוכחות תמידית. כשיש, אין הפרעות מנטליות, חלומות של זיכרון ועתיד ומה יהיה ומה קרה ואיך זה צריך להיות, כן? אז בעצם הנוכחות הזאת, מה? גלה את עצמה, לא? כשהתודעה ממוקדת, הנוכחות הזאת יכולה לחשוף את עצמה יותר. עכשיו, לשאול שאלה לגבי עירות, אני מרגיש שלוקח לי, שאני קם בבוקר, לפעמים כמה שעות, חצי יום, בשביל פשוט להתעורר, להיות יותר נוכח. והדרך שאני עושה את זה, זה באמת למקד יותר את תשומת לב בעצם הנוכחות עצמה. לא. לא, זה אומר שיש קהות, אתה לא יכול באמת למקד יותר את תשומת הלב בנוכחת. נכון. אז יש לך למקד את תשומת הלב, לעורר את העבודה המנטלית. לא, בדיוק הפוך. פה זה מעצבן את התודעה. למה? במקום אחד החוויה זה אין תרגול, מקום שני נדרש מאמץ עצמי. עדיף. נכון. עדיף. שם נדרש עבודה מנטלית. למה? כי יש כבר כיסוי. והתודעה מדמיינת שהיא מאגנת את עצמה בשקט, היא לא יכולה. מה שקורה, האגו לא יכול להיכנס לתוך השקט. הוא נבלע לתוכו, השקט הוא זה שמושך אותו. אם יש כיסוי, מה האגו אומר? הנה, זה עוד אובייקט, אני אשיג אותו. אני יכול למקד את עצמי על השקט. או שזה קורה או שלא, זה רבותיי. אם לא, אתם לא זיהיתם עדיין מקרוב, אותנטי מה החוויה, החוויה או שזה מגלה את עצמו, זה אני מגלה את עצמי לעצמי, או שיש הזדהות עם המחשבות והתשומת לב נע איתה. כשזה שם, יש לעשות מאמץ עצמי, אדיר, כן? איזה סוג של עבודה זה צריך לעשות במצב הזה? ריכוז. ישר להתמקד, לתת עבודה למחשבות. ישר למקד אותה. גם סחירה זה סוג של התמקדות? סריקה? סריקה, כן. העניין הוא שרוב האנשים לא סורקים אם אתה לא מתרגל את זה כל יום, שעתיים. הם מדמיינים שהם סורקים. אז הם מדמיינים. אז עדיף שתתרכזי על משפט שאת מזהה את המילים מדויק. כי אפילו אחרי הריטריט שמעתי אנשים אומרים, כן, אנחנו המצאנו עוד מלא סריקות. מה, אתם נהייתם אומנים
ב-8-10 סריקות האלה? אני עד היום לא נהפכתי להיות אומן בזה. איך אתם כבר המצאתם עוד? כי זה, זהו. כי התודעה, בוא נגיד, התודעה שלי היא, היא כאילו, היא משוממת. כן. זאת, אז אני אמציא משהו חדש. כי יצירתי, היא לא סורקת. היא מדמיינת שהיא סורקת, אז היא סורקת את עולם הדמיונות של עצמה. אני יכולה, אני בריטריט יכולתי לראות שזה עושה, כאילו, לפעמים אני מרגישה, ולפעמים אני ממש חולמת את זה, כאילו שאני ממשיכה, ואז הבנתי שאני צריכה לחזור חזרה לתחושה, אבל זה היה מאוד קשה בעצם רק להישאר בתחושה. זה מה ששיתפתי, לא, איתך, זה בעצם תיארת שחווית, חווית את הרגל נרדמת. בעצם מה ראית? תמונה. כי הרגל היא תמונה, תמונה מנטלית. הגוף הוא, הוא תמונה מנטלית. ואז תשומת לב נע לתחושה באותו רגע ולתמונה. אחרת לא היית יכולה לזהות, ולא היית יודעת שזה הרגל, והקטע הזה והרצפה. זה אומר, אם היית צורקת, לא היה לך את התמונה הזאת. היית פשוט נע בתוך משהו. שלא היית אפילו יודעת מה. כן? רק ברגע שראית מה זה, הקרנה, קליק, תמונה מנטלית של הגוף שאת חושבת שהוא שלך. ונותנת לו פרשנות. כן. אז כל עוד אנחנו רואים את זה, זה הנואנס של הבדלה, נכון? זה החדות, הנואנסים הכי עדינים שנדרשים, נדרש. אז עבודה מנטלית? מה זה אומר לעבוד עם המשפטים? אפילו ריכוז. לחזור על, כן, על משפט או כמה משפטים, רק אני בפנים, בלי לדמיין, והצבעה על משהו שהוא מעבר למחשבה. דוגמה. אני הוויה שלא משתנה. אני הוויה מעבר לכל מחשבה. אני הוויה מעבר למחשבה אני. אני הנני מעבר למחשבה אני. אני זה שלא משתנה. לא לתת מרווח ביניהם? אחרי זה איך את מתרכזת, את יכולה בהילוך איתי. בלי מרווח. בהילוך איתי. אני, או אני הוויה שלא משתנה. או אני הוויה. עכשיו תסתכלו בין המרווחים. בין המרווחים אתם נמצאים, רבותיי. רק אנחנו חייבים לתת לתודעה את העוגן, כי מתוך רגל היא רק נעה לתוך חלום. ועוד דבר ששמעתי, אם משעמם לך העבודה, תרגול, אם משעמם לך תרגול, זה אומר אין חשיפה מספיק לידע. מה זה אומר? את נשאר בטכניקה. חסרה ראייה פנימית. לא יכול להיות שזה משעמם לראות אחרת. אני מזמן כבר לא הייתי משתף עם אף אחד פה. בחיים לא הייתי משתף יותר, אם זה היה משעמם. כשאתם רואים, קורה איזה משהו. אני רואה כששיתוף קורה. אני לא יודע מה איתכם. אם זה היה משעמם, זה אומר אני טכני. גמרנו, אני כבר לא רואה, אני בעולם של זיכרון. לא מעניין. זה אומר, כשאני שומע דבר כזה, אם העבודה הפנימית הגיעה למקום שאתם לא רואים ואין עומק ואין, הגעתם לסטיגנציה, זה אומר או אתם טכניים, עושים טכניקה, עובדים על איזה טכניקה עכשיו, שזה טכניקה, גם מדיטציה זה טכניקה, רק זה פלט. זה לא חקירה לתוך עצמך. העולם הפנימי הוא הרבה יותר מדהים ממה שאנחנו קוראים עולם חיצוני. אז אם אתם לא ממשיכים להיות נפעמים מהעולם הפנימי בתוככם, תבדקו מה קורה. אתם לא חשופים לידע. אתם לא חשופים לידע. עדיף לעצור את התרגולים, קצת לתרגל, יותר להתחיל להעמיק להתבוננות פנימית, לקרוא ולהישאר סביב מה שהם קוראים ידע. אז בוושיסטה הוא קורא לזה כתבי קודש. כי אחרת, אתם מפספסים משהו. Mm-hmm. כי
אדם שהייתי במחיצתו היה ישר אומר, לא לשבת יותר, מה זה מדיטציה? נונסנס, הוא היה קורא לזה. נונסנס. תעמיק לתוך עצמך. איך זה יכול להיות הצפלתו? אתה עיוור. אתה לא רואה. אין לך ראייה פנימית. נונסנס. ככה, ג'אנק. אתה סתם, you meditate. זה garbage. אבל מה זה ידע? לאן אתה הולך לידע? לידע? כן. הנה. הנה, אנחנו פה. מה אנחנו מדברים? לא, אבל לפעמים כשקוראים, אתה מבין את זה ומפנים את זה, ויש איזושהי ראייה, ולפעמים אני מוצאת את עצמי, קוראת שורות שלמות, כלום. אז יש לך לקרוא שורה קצרה וקטנה ולהעמיק לתוכה. לחשוב על זה, להגות על זה. אז את לוקחת משהו, וכל היום את מתבוננת. או שעה, רבע שעה. Reflection. מה זה, אני דיברתי, אנחנו נפתח. חקירה לתוך עצמך זה לא רק לשאול שאלות, רבותיי. גם בהתחלה התודעה לא יודעת איך לשאול את השאלות. היא לא יודעת. זה, כי זה, זה בינה שמתעוררת בתוך התודעה. היא לא מצליחה. אז אם היא לא יכולה, שתתרכז. או שתקרא משהו שיעורר בה את הלהגות לתוך הדבר. חקירה לתוך עצמך בנוי מ-hearing, reflection, one-pointedness, samadhi. כן? זה אומר הקשבה וגם קריאה שהיא לא פשוטה עכשיו קלה שאני קורא לרגע וזה כמו מגזין. אני, אוקיי, אני רואה. בסדר? את זה אני רואה כבר. שקצת יעורר לי משהו שאני יעשה ככה, רגע. על מה זה בכלל מצביע? תן לי לבדוק את זה בתוכי. אז עזבתי את הספר, נכון? אז רק אני מתעסק עם המשפט. עכשיו יש לי לזכור את המשפט. זה בונה ריכוז אצלי. עכשיו אני אסתובב איתו. אבחן אותו, איך זה קורה בתוכי. אני חייב להתעניין בעצמי. חייב להתעניין, רבותיי. זה עבודה עם החשיבה בעצם, הבוננות פנימית והגות ב... כן. אז הקשבה, להגות, ריכוז ומנוחה בתוך עצמך. ובתוך זה ההקשבה מעוררת הבדלה. הרי, תראו, אנחנו יושבים פה ואני מקשקש, נכון? הרי אם אתם עוקבים לאן ההצבעות מובילות, פתאום אתם רואים נואנסים מאוד דקים, זה obvious, כל כך פשוט, לא? כן. אוקיי. אז זה אומר אתם בעצם בהוגים, אני מנחה את התודעה ללמוד להגות. רק יופי, יש לכם לעורר את זה גם בתוככם. כן? יש, זה חייב להתעורר בתוככם. וזה, אז ההקשבה מעוררת את ההבדלה. פתאום, אני רואה. ורגע אחרי זה אני לא רואה. רק זה שאני לא רואה, זה לא אומר שאני לא יכול לראות. אני אסביר אולי על הפרנה עוד פעם, שאנשים פשוט לא מבינים מה זה אומר. לפעמים באמת יוצא מפה, ואחרי כל מה שראיתי, אני עושה באוטו, וכאילו כלום. כן, זה נקרא שכחה. Ignorance. כן. ברור, שכחתי. כן. זה אומר... יש לחזור, לעורר את זה מחדש. זה המאמץ... ולחשוב. כן, זה המאמץ עצמי. זה האימון. כן? לא יעזור, אין דרך אחרת מה לעשות. איזה מזל. אלון, מה קורה כשיש התנגדות הרבה פעמים ל... סתם למשל, יש לי איזו ראייה שאני צריכה לעשות חקירות, ויש לי התנגדות לשבת ולעשות אותן. משהו בי לא יכול למצוא את ה... אפילו איך לקרוא לזה. זה נורמלי, אצל כולם חוויתי את זה בעצמי, בתוכי. ממש בורחת לכל... תן לי עכשיו, לא יודעת מה, רק לא לעשות את זה. אז מה לעשות? זה עכשיו להתחיל במקום לי... תראו, כל העבודה הזאת היא...
דורשת מאוד, המילה היא to be delicate. מסירות. Delicate. No, no. Not dedicate. Delicate. עדינות. כן. אני לא יכול, אם יש, עכשיו יש תגובתיות, לבוא להילחם עם זה. כי זה יהיה, זה יעצים את התגובתיות. מה עשיתי? אני אהיה עוד יותר בתגובה, אני לא אוהב את זה עכשיו. אני לא רוצה את המחשבות האלה ולא רוצה את התחושות האלה, נכון? אז יש לי לגשת ביותר עדינות. אוקיי, חקירות? זיכרון? אז אני אבדוק, אוקיי, מה זה בכלל התגובתיות כרגע? נסתכל על זה. מה באמת קורה? מה אני לא רוצה? זה אני כן עושה. ממה אני נמנע? מי זה שנמנע? איפה מופיעה המחשבה? מי אני כשאין מחשבה? לאט לאט אני מוביל אותה חזרה. בואי בואי, בואי בואי. בסדר. רק אני אוביל אותה חזרה לעצמי. אני לא אכנס ליותר מדי למה ומה אני נמנע ובוא אני אבין כן, אני נמנע, כי אני ישר מוביל אותה חזרה. בואי, בואי תחזרי הביתה. זה מה שהיא רוצה, לא? אז בסדר. את טעונה על משהו? שיר את זה בצד עכשיו. מה? את טעונה על משהו? היא נמנעת ממשהו, נכון? היא טעונה? אז נשאיר אותה. בסדר, לא עכשיו. הרי זה לא ינוע עד שזה יעלה, נכון? זה לא. זה לא ינוח. אם יש משהו טעון בתוכי, הוא לא יפסיק לעלות עד שאני אהיה מוכן להסתכל על זה. אז אני מכיר בזה שעכשיו המחשבה לא רוצה להסתכל על זה. בסדר. איפה את? בתוך מי את מופיע? אני פשוט ידבר אליה. רק אני, כל מה שאני עושה, אני אשאל שאלות. והשאלות יהיו מכוונות רק לתוך עצמי. אז זה כאילו קצת סותר לדעתי מה שאמרת לפני רגע שצריך להיות מאוד מחויבי ומאוד מתעמק. זה המשחק ה... כאילו, אז אתה עדין או שאתה... זה לא סותר עדינות. מה? איפה? אני לא רואה סתירה. אני לא, אין פה שום סתירה. לא דיברנו גם ש... גם אצלי זה יוצר איזושהי מחשבה מפעם לפעם שיש סתירה, וכשאני כן יכולה לראות את זה, אני רואה את האזור העדין הזה של בין לבין. אני יודעת בדיוק על מה אני מדבר, מה? כי גם אצלי הרבה מה? פעמים זה יוצר כאילו סתירה. הילד...